שלום לכם גיימרים, המשחק שהיום אני רוצה להמליץ לכם עליו נקרא Animal Crossing. Animal Crossing זה משחק שאתה בעצם מנהל עיר עם תושבים ואזרחים, ואתה יכול לצאת לאסוף בשבילם חומרים ולבנות את העיר שלך. כל הפואנטה של המשחק הזה בעצם זה ללמד אתכם באמת איך אוכלוסייה עובדת ואיך לנהל את העיר שלכם, נכון? יחד עם אנימציה ועם גרפיקה כל כך חמודה שאין סיכוי שלא תתאהבו בדמויות של המשחק. המשחק הזה כרגע עובד רק בנינטנדו סוויץ', אבל אני חד משמעית ממליץ לכם לנסות אותו עוד היום.